היי לכולם. הסרטון הזה מורכב בעיקרו משאלות שעניינו אותי לשאול ותשובות, אבל אני רוצה לתת רקע קצר. המסר שהגיע אליי מההדרכה הוא שבמסגרת הרבה תהליכים שאנחנו עוברים, עברנו תהליך מואץ מאוקטובר 25 עד אפריל 26, שהם קראו לו פתיחת הגבולות, בעקבות כל מיני אירועים קוסמולוגיים בחלקם, אירועים תדרים כאלה ואחרים, וכמובן גם עבודה שלנו. ואני מבינה שיכולת קליטת התדרים שלנו הולכת ומתרחבת, והאני שלנו הולך ומתרחב, והתפיסה שלנו מתרחבת. אבל הם שמו את זה באיזשהו קונטקסט שקשור להיבט או אירוע היסטורי שלנו. אז אני רוצה רגע להניח את זה כאן לטובת מי שלא מכיר וגם לטובת מי שמכיר. כשאטלנטיס נפלה, האנושות נפלה גם היא לעידן של שכחה. למעשה הפכנו להיות בורים ושכחנו מי אנחנו, שכחנו מה המקור שלנו, שכחנו את הקשר לבורא, שכחנו את הרוח שלנו, שכחנו את האהבה שלנו, שכחנו את הכוחות ואת התקשורת, את יכולת התקשורת הטלפתית או הבין גלקטית שלנו, וגם נכנסנו לעידן של חשיכה, של חושך, חושך השתלט על הפלנטה, אבל באותו זמן גם היו פה ישויות והגיעו עוד ישויות שזכרו מיהן, זכרו את הכוח שלהן וזכרו את מטרת בואן, ומכיוון שהן היו בכוח שלהן, היה להן קל מאוד לנווט את האנושות ולמשוך בחוטים, בין אם זה בלהדריך, בין אם זה לשלוט, ובכל דרך אחרת. ובמרוצת הדורות, הם למעשה חינכו אותנו לאג'נדות שלהם, שהן אג'נדות של אליטות, של הערצה, של כוח, של שליטה, של הישרדות, של חזק וחלש, כשהחלש מקסימום לא שורד. ובעיקר חינכו אותנו שנתנהג ככה כדי שנוכל לתגמל אותם, או בעצם לתת את הכוח שלנו אליהם כשהם נמצאים בראש הפירמידה. במקביל הגיעו לכאן גם הפדרציה עם נפילת אטלנטיס. הפדרציה היא איזשהו גוף פוליטי שמאגד המון תרבויות גלקטיות. הגיעה לכאן הפדרציה במטרה לפקח עלינו, לפקח על האזור, לייצב אותו, להסדיר. העניין הוא שהם התנהלו בעיקר מול אותם אלה שהיו בשליטה, מול אלה שמושכים בחוטים. כשאלה שמושכים בחוטים, במרוצת הזמן גם הצליחו להתחבר, להתערבב ולחדור לתוך הפדרציה, או לפחות לחלק מהארגונים שעוסקים בפיקוח על הפלנטה שלנו. כלומר, למעשה הפדרציה התנהלה המון, בעיקר מול אותם גורמים בכל מיני דרכים, כשהמטרה המוצהרת של הפדרציה היא למעשה לשמור עלינו, לשמור מהתערבות חיצונית, שיכולה להפריע, להרע לנו, או גם אולי להזכיר לנו בטעות, כי אנחנו באיזושהי דרך מסתורית אמורים למצוא את דרכנו בחשיכה. אבל כן, במטרה מוצהרת היא לשמור עלינו, ולשמור על הבחירה החופשית שלנו, כלומר שלא תהיה התערבות שמשפיעה בעצם על הבחירה שלנו. ברמה אחרת, אולי גבוהה יותר בעיניי, הקולקטיב שלנו, ביחד עם גאיה, בחר גם הוא להיכנס למשחק הזה של השכחה, ולמשחק הזה של חושך ואור, מלחמת חושך ואור בצורה מאוד מאוד קיצונית או אגרסיבית. אז למעשה יש פה ברקע גם איזושהי בחירה גבוהה יותר מההתנהלות של הישויות, או האפלים, בוא נקרא להם, שבאו לשלוט כאן ולשלוט בנו. כשהקולקטיב שם את הדדליין לזמנים האלה של המשחק, ולא סתם יש המון נבואות שמדברות על זה, שבזמן הזה באמת אנחנו אמורים להגיע לעידן האהבה והאור, להיפתח לעידן חדש, גם בכל ההיבטים שלנו. אבל הם שמו את ההחלטה הזאת של הדדליין עם תנאי שאנחנו נבחר, זאת אומרת נגיע לכאן כבר שאנחנו זוכרים מי אנחנו
ובוחרים באור. ומכיוון שרבים מאיתנו עשו ועושים, גם יעשו, אבל עשו ועושים עבודה תודעתית מאוד גדולה והתפתחותית שמשפיעה פה על הקולקטיב, אז למעשה כבר לא היה אישור מוסרי לקולקטיב, אישור לפדרציה להמשיך לפקח עלינו באופן הדוק בו הם התנהלו מולנו. מדצמבר 25 הם לאט לאט מסירים את הפיקוח, כי אין להם אישור מוסרי, יקומי, קרמטי, והמדריכים אומרים שלא סתם, מאז שהם משחררים את הפיקוח, דברים נחשפים מתוך המחשכים, נחשפים באופן שהם נחשפים, וגם מתקבלים בדרך שהם מתקבלים. כי גם יכולת הקליטה של הציבור לקבל את הדברים, להבין, משתנה, וגם התדר הדחוס שהולך ונהיה פחות, מאפשר את העברת המידעים, כאילו שמשהו פה באמת נפתח איזשהו סכר. עוד הם אומרים שאותם שליטים או ישויות אפלות שבחרו לשלוט פה אחרי נפילת אטלנטיס, אני לא בדיוק להסביר את זה, אני לא יודעת בדיוק מה זה אומר, אבל הם כמו באופן היתרי עיגנו פה, שמו, אני לא יודעת, בשדה של הפלנטה אולי, כל מיני סמלים, או איזשהם יכולות מגיות מסוימות, שמקבעות אותנו בתודעה הנמוכה הזאת של הפחד והחושך וההישרדות. וזה עיקר כוחם. ומה שהם אומרים, שהשימוש שלהם בסמלים האלה, במגיה הזאת, הוא כבר מבוטל או הולך ופחת. אני לא בדיוק יודעת, אבל שהכוח שלהם להשתמש בזה כבר לא רלוונטי. וזה, לא יודעת, בשורה משמחת בעיניי. בכל אופן, הסיפור הזה, או המסר הזה, עורר אצלי שאלות, למשל, מי זה הקולקטיב, או בכלל למה שהוא יבחר לעשות את המשחקים האלה עם הנשמה שלמה ולא מפותחת כבר, אז למה להיכנס למשחק הזה בכלל? וגם כמה שאלות על הפדרציה. אז אני לא רשמתי את התשובות, אז אני מדברת מזיכרון וגם פחות בהיר ויפה כמוהם, אז אני אנסה. אז מי זה הקולקטיב? הקולקטיב הוא סך כל התודעות, קולקטיב גם יכול להיות קולקטיב, למשל רק של ישראל, יכול להיות קולקטיב יותר מקומי, אבל הקולקטיב של האנושות הוא סך כל התודעות של הישויות, של הנשמות שקיימות פה בפלנטה, כולל סך התודעות של נשמות שמתכוונות להתגלגל לכאן בזמן מסוים שבו עובד הקולקטיב על ההחלטות שלהם, אבל ההחלטות האלה לא נעשות ברמה שלנו, ברמה המודעת או הארצית, אלא החלטות שמתקבלות ברמת העל מודע שלנו, או האני העליון שלנו, החלטות מגבוה שרואות את התמונה המלאה, אם אפשר לומר, אבל הן כן מושפעות מהבחירות והמחשבות שלנו, כי הדברים שאנחנו פה פועלים איתם, משפיעים על השדה התודעתי של ארץ, וזה בהחלט נלקח בחשבון ומשפיע על ההחלטות של הקולקטיב. הקולקטיב עצמו עובד עם הדרכה, או אני לא יודעת בדיוק, עם המלצות של איזשהו ישויות גבוהות, בוראות, אלוהיות, שהן מחוברות לבריאה, ולמעשה הן עובדות עם צרכי הבריאה, ולמעשה זו הייתה כמו קריאה של הבריאה, להיכנס לדבר הזה, למשחק הזה. מה שאומר שאנחנו המון פעמים, גם שמשהו לא טוב לנו כאן, אבל אנחנו יודעים שהכל פה נעשה באיזה אופן שלא נבין, אופן הרמוני, הבריאה היא לא טועה, הבריאה היא הרמונית, ואז כנראה שיש בזה הרבה. הקולקטיב האנושי כמו נענה לקריאה הזאת של הבריאה, מתוך ידיעה, מתוך איזה לסמוך על
הכוח שלנו, על העוצמה של האדם, ומתוך איזושהי ידיעה שאנחנו פשוט יכולים לעבור את זה ולצאת מזה, כי יש לנו את היכולות האלה. ואני רוצה לומר על זה משהו. רגע, שנייה, אני אגיד בעצם למה הקולקטיב בחר בזה. הם ידעו שהאדם שנהיה, אחרי שנעבור את המשחק הזה, הם קראו לזה נהיה כוח השלום. אנחנו נהיה כל כך עוצמתיים, אבל סופר אוהבים ויצירתיים, אבל מאוד מודעים, כי מניפולציות יש גם שם, לא רק פה, אנחנו נהיה מודעים לכל שקר ומניפולציה, ובלי פחד, כי לא לנו בפחד, אנחנו נבער את זה בגלקסיה. עכשיו אני רוצה להגיד איזושהי אנקדוטה בעיניי, זה מה שלמדתי לפחות מהמדריכים שלי, שמדריכים גלקטיים, בין אם הם מדריכים או באים פה להיות מטפלים, לא משנה מה התפקיד שלהם, הם רובם לפחות עוברים פה גלגול אחד, לרוב זה יהיה גלגול קצר חיים, עם איזה תפקיד מאוד מוגדר שלא מאפשר להם יותר מדי פה להתערבב, ומה שהם, כדי שלא להסתבך פה יותר מדי בחיים הארציים, ומה שהם אומרים, שלכוח האהבה האנושי, כי אהבה היא תדר, היא תדר ואיזשהו מצב יקומי, אבל היא גם רגש, והרגש של האהבה האנושי ביחד עם הספונטניות היצירתית שלהם, אין להם אח ורע. זאת חוויה שרק לבני אדם, או מי שצריך לגלגל לכאן, זוכר אותה. ועם האהבה, עם כוח האהבה העצומה הזאת והיצירתיות הספונטנית הזאת, משהו בכוחות האלה יישאר איתנו, גם שאנחנו נהיה אדם הגלקטי החדש. זה מה שאני לפחות מבינה. אז השאלה הבאה שלי הייתה בעצם, אם הנשמה שלמה, ולא צריכה בכלל להתפתח, והיא מתוקנת, היא שלמה, אז למה יש תיקונים? או למה היא בכלל יורדת לשחק בכל מיני משחקים? ולמה היא צריכה להתפתח בעצם, באופן הזה? אז ההסבר שאני קיבלתי הוא שבעצם יש איזה שתי רמות של נשמה. יש חלק שהם קראו לו חלק אלוה, שהוא תודעה טהורה, סטטית או יציבה בכל אופן, תודעה טהורה אלוהית, היא שלמה, היא מושלמת, ואין לנו יכולת לטלפט איתה, להביא ממנה מידעים, בדרך הזו שאנחנו מטלפטים, מדריכים את הנשמה שלנו, עם משהו יציב, שלב ומואר, ויש לנו את החלק היותר נמוך שזאת הנשמה שלנו, שאיתה אנחנו מתקשרים, שהיא גם מכוונת אותנו, היא זאת שבוחרת גלגול כזה או אחר, או בכוכבים אחרים, והיא זאת שנושאת זיכרונות מגלגול לגלגול, או בין הגלגולים, והם בעצם לאו דווקא חייבים להיות זיכרונות חיים, כי הסיפור חיים הוא פחות מעניין, אלא באמת הלמידה וההתפתחות שלה, שיוצרים עוד רטטים, כמו עוד טבעות של אור לנשמה, וזו הדרך שלה להתפתח, להבין, ואז לתרום יותר ולתרום יותר ולעשות יותר. אבל יש לנו חלק בגוף שהוא מחובר לחלק אלוה הזה, לחלק ממעלה, מה גם שאנחנו תמיד יכולים להתחבר לאנרגיה האלוהית, אבל יש לנו מעין קריסטל במרכז הטורסו שלנו, הוא קריסטל לבן, שוב, זה ההסבר שאני קיבלתי, הוא קריסטל אתרי, אנחנו לא יכולים לראות אותו בממד הזה, אלא בממדים יותר גבוהים יכולים להיות מודעים אליו, הוא גם יציב, סטטי, שלם, טהור, הוא לא משתנה אם אנחנו מתפתחים ככה או אחרת, אבל כשנשמה בוחרת להתנתק מהמקור, אז הוא כמו נחבא והוא נהיה שחור, הוא נהיה כהה. בכל אופן שאנחנו רוצים להתחבר לאלוהות או לסנטר או דרך הלב, אנחנו גם יכולים להתחבר דרך הקריסטל הזה. זה ההסבר שקיבלתי לגבי התפתחות הנשמה לעומת זה שהיא שלמה. ואז עלו לי כמה שאלות לגבי הפדרציה.
קודם כל, המדריכים שלי קראו לה פדרציה המאוחדת של האור, אז זה סקרן אותי. הם אמרו שבהתחלה היא נקראה פדרציה מאוחדת, אחר כך הגלקטית, שזה אותו דבר, זה לא משנה, הם פשוט רגילים לקרוא לה פדרציה המאוחדת. אם הפדרציה טובה או שלילית, בטח הרבה ענו על זה, אבל שאלתי מה דעתם. אז כמובן שהפדרציה היא גוף ענק, והיא מורכב מכל כך הרבה תרבויות ואג'נדות, חלקם יותר נאורות וחלקם פחות, כגוף פוליטי מנסה לתכלל ולהכיל את הכל, אז זה יכול להיות לכאן ולכאן. בסופו של דבר הם אומרים שהמטרות שלהם הן חיוביות, הם גם פעלו בדרכים כאלה או אחרות, כן לטובת האנושות, אבל בהיבט שלנו וגם בהיבטים אחרים גלקטיים, קל לפעמים להאחז באיזשהו כאילו מטרה חיובית, אבל בעצם היא יכולה להיות מאוד מניפולטיבית. למשל, אם הם אומרים שתפקידם פה לפקח עלינו, על הבחירה החופשית שלנו ולפקח מפני התערבויות, אבל זה קל מאוד למי שמחליט את ההחלטות האלה לעשות איזושהי מניפולציות ולהרגיש עדיין שהוא עושה פה את הדבר הנכון ביותר, כי עובדה שהם בסופו של דבר בעיקר עבדו מול אותם ישויות אפלות ואיתם תקשרו את כל הדבר הזה, ואלה שהם חדרו והחדירו גם אינטרסים לתוך הפדרציה עצמה, והם אלה שבעצם אפשרו גם את העיוות של ההיסטוריה, שבעצם ההיסטוריה שלנו מעוותת, כפי שאנחנו מכירים אותה, וזה כבר כאילו טעם לפגם בתוך המשחק, כי איזה סיכוי היה לנו להתעורר, אם אנחנו לא יודעים כלום וגם מעוותים לנו אפילו את ההיסטוריה, במה נבחר? מה אנחנו יודעים, מה לבחור? כשאין לנו דרך לקבל מידע או לתקשר מישהו, או אם סוגרים אותנו פה בקיצור. מחשבה שלי, היא רק שלי, היא לא מתקשור, שלפעמים יש כל מיני אינטרסים כמו שאולי לא רצו בפדרציה את הכאב ראש הזה של הישויות אופל, אמרו להם, עדיף לך שישארו פה, להשתיק אותם פה, ושלא יפריעו לנו, ושישלטו פה ושיסבו מה שהם רוצים כאן, אבל זאת היא השערה, או סתם איזה מין משחק בראש שלי. זה לגבי הפדרציה. למעשה בעצם, רגע, סליחה, עוד דבר. שאלתי גם, כי ראיתי באיזשהו סרטון שאומרים שהפדרציה היא זאת ששלחה לפה זרעי כוכבים, ישויות שקוראים להם סטאר סידס, שבעצם מקורן בכוכבים אחרים שהם כבר עברו התפתחות, שהן באות לפה מוארות ומפותחות במרוצת הדורות כדי להטמיע פה תדרים של אור וכדי לעזור לנו בהתפתחות. שאלתי אם זה באמת נעשה דרך הפדרציה, וזאת התשובה שקיבלתי. הפדרציה היא בסך הכל גוף שמאגד גוף פוליטי. הנשמה, בחירות הנשמה הן מקודשות, והן לגמרי מעל בחירות הפדרציה, החלטות הפדרציה. בחירת נשמה היא מקודשת, ונשמות הגיעו לכאן, ובאמת בזכותן אנחנו לאט לאט מתפתחים, גם בזכות ההדרכות כמובן, אבל בעיקר בזכות נשמות שמגיעות לכאן. הם הגיעו כי הן אמפתיות, כי הן מוארות, כי הן אמיצות, כי הם שמעו את הקריאה של הקולקטיב, כי הם שמעו את הקריאה של גאיה, והם רצו לעזור, הם נקראו לפה, ובעקבותם הגיעו עוד ישיות אמפתיות ועוד זרעי כוכבים. סביר להניח שחלקם עברו דרך הפדרציה, עברו שם איזושהי הדרכות, כי זה קשה להיות כאן לכולנו, אבל זה לא שליחות, זה לא משימה של הפדרציה, זה לא בא מהם. לדעתי, זה כל מה ששאלתי. כן, רציתי מאוד להדגיש את זה באמת, שלולא היו פה זרעי כוכבים שמגיעים, ולולא היו פה תדרי שמש שפותחים אותנו, ועוד כל מיני אירועים קוסמולוגיים, אני חושבת שלא היה לנו סיכוי, ואני רוצה להאמין שיש לנו יותר ויותר סיכוי להתפתח לאדם הזה, לכוח השלום שנהיה. עדיין הבחירה היא כל הזמן שלנו, כל הזמן. למשל, מלחמה יכולה מאוד להוריד עדר, ואנחנו יכולים עדיין לבחור לא להיכנס למקום הזה. ניסיתי לבקש עצות פרקטיות, אבל זה מאוד קשה.
בשביל לנושא זה של הבחירה. מה שהם המליצו, אחת הדרכים, זה לא להיות תגובתיים, לא לפעול מהר בתגובתיות. אם אנחנו כאילו אם קורה משהו שמפעיל אותנו ברגש, לא לברוח מהרגש, אבל להיות מודעים, האם הגוף שלנו נעשה דרוך, מוכן למלחמה, האם הוא משותק, לעבוד עם הגוף, להרפות, לנשום, יכול להיות שבאופן מיידי או יותר מאוחר זה ישנה מיד את התגובה שלנו, אבל זה חלק, זה מלמד לא רק את הגוף שלנו, זה מלמד אותנו לשלוט במערכות שלנו, והדבר הכי חשוב שזה באמת עלינו ללמוד לעשות את זה במו ידינו, זה להתען באהבה הזאת, בתדר של האהבה הזאת, ללכת עם הלב, ככל שאנחנו ממלאים את עצמנו באהבה, אין פשוט מקום לפחד. זאת הדרך שלנו ולשם אנחנו הולכים או לומדים. זה מה שהיה לי להגיד ותודה למי שהקשיב.